שלום, בסרטון הבא אנחנו נסביר כיצד להוריד ולהתקין את אפליקציית פלני, להתחבר לחשבון קיים ובעצם לנהל את היומן הדיגיטלי שלנו, של שיחות למשפחתון, לבטל תורים, לשנות שעות פעילות וכן הלאה. אני אתחיל מזה שבעצם אני אפתח את הדפדפן שלי, במקרה הזה גוגל כרום, נלחץ עליו, ואני אלך לאתר של פלני. יש לכם את השם של האתר גם בהדרכה של הסרט, של הסרטון. נעשה גו, ונראה בעצם שיש לי אפשרות להוריד את האפליקציה משתי חנויות, או חנות גוגל פליי העליונה, או חנות אפסטור של אפל. במידה ויש לכם אייפון תשתמשו בלינק הזה, ובמידה ויש לכם כל טלפון אחר תשתמשו בכפתור הזה. אני אלחץ עליו, ואני אגיע בעצם לחנות האפליקציות של גוגל. במסך הזה אני אלחץ על הכפתור אינסטול, או בעברית התקנה, אני אחכה בעצם שהאפליקציה תרד לטלפון שלי ותותקן, זה עשוי לקחת מעט זמן, וברגע שזה יסתיים אנחנו נמשיך. לאחר שההתקנה הסתיימה, נלחץ על כפתור ה-Open, או בעברית פתח, מה שיעביר אותנו לאפליקציה. במסך הבא, כיוון שכבר יש לנו חשבון, נלחץ על כבר נרשמת, הכניסה מכאן, מה שיוביל אותנו למסך בו נוכל להקליד את הדואר האלקטרוני שלנו ואת הסיסמה. נניח שהדואר האלקטרוני שלנו שמשמש את אותה עמדת משפחתון הוא משפחתון כפר סבא 1@gmail.com, ונקליד את הסיסמה שאנחנו מכירים. ולאחר מכן נלחץ על הכפתור התחברות. זהו, כעת אנחנו נמצאים בתוך חשבון פלני שלנו, ואנחנו יכולים לראות את לוח השנה שלנו. כרגע אנחנו רואים שאין שום דבר, אבל אם אני אעבור לשבוע הבא, אני יכול לראות שיש לי כרגע בעצם שני מועדים פנויים, אחד ביום ראשון ואחד ביום שני, ואני יכול לראות שיש גם פגישה או שיחה שנקבעה כבר ליום שני בבוקר. אם אני אקליק עליה, אני יכול לראות שיש פגישה שנקבעה ליום שני מ-9:20. זה השם של מי שקבע את הפגישה, אביב חסון, שיחה עם דייר ועם מי השיחה. אני יכול כעת מכאן גם לשלוח הודעת SMS או להתקשר לאותו אדם, ובמידה ואני רוצה, אני יכול גם ללחוץ על הכפתור בטל אירוע, מה שבעצם יבטל את השיחה וישלח הודעת SMS למי שקבע את הפגישה. כעת, אם אני רוצה למשל להוסיף שעות פעילות, נאמר, ליום שלישי, אני פשוט אלחץ על כפתור הפלוס למטה מצד שמאל, ולאחר מכן על צור אירוע. אני אגדיר את האירוע ליום שלישי, אני אגדיר שהזמן הפנוי הוא נאמר, מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים. נניח שאני רוצה הפסקה בין שיחות של 15 דקות, ונניח שאני גם רוצה שיהיו חזרות, זאת אומרת כל שבוע הזמן הזה יהיה לי פנוי. אני רוצה ל-12 שבועות הבאים שזה יישאר ככה. ברגע שסיימתי, אני לוחץ על פתח זמינות, וכעת אתם רואים שהתווסף לי בעצם עוד יום שבו משפחות יכולות לקבוע שיחה. אם אני אעבור לשבוע הבא על ידי גרירה משמאל לימין, אני יכול לראות שהיום הזה יתווסף גם קדימה, כיוון שעשיתי שתהיה חזרה. אגב, אם אני רוצה לשנות את היום, אני פשוט לוחץ עליו, ואז אני יכול להגדיר שאני בעצם משנה את הזמנים הפנויים. למשל, אם אני אלחץ על השעה שבין 11:20 ל-11:40, אני אוכל או לשבץ לקוח באופן ידני, או לבטל את משבצת הזמן, ואז השעה הזאת לא תהיה בעצם פנויה לזימון שיחות. אתם יכולים לראות שכרגע זה מסומן כמבוטל. במידה ואני רוצה לשלוח את היומן לאחת המשפחות, על מנת שהם יוכלו לזמן שיחות, אני שוב לוחץ על כפתור הפלוס למטה מצד שמאל,
הפעם אני לוחץ על הכפתור שתף זמינות, מה שיפתח לי את החלון הבא שיאפשר לי לשתף את היומן הדיגיטלי של המשפחתון בדרכים שונות. אני יכול להשתמש למשל בוואטסאפ ולשלוח למשפחה ספציפית או בקבוצת וואטסאפ של המשפחות, אני יכול לשלוח במייל, אני יכול גם פשוט להעתיק את הקישור ואחרי זה להעביר באיזה דרך שאני ארצה. נניח שבחרתי לשלוח בוואטסאפ, אני לוחץ על זה, אני בוחר את אותו אדם או קבוצה שאני רוצה לשלוח אליהם ולוחץ על סנד. כעת בעצם המשפחה תוכל להיכנס ללינק הזה ובעצם היא תגיע ליומן, היא תוכל לראות איזה זמנים פנויים, ובמידה והם רוצים לקבוע, הם יוכלו ללחוץ על הזמן שהם מעוניינים בו, ולהוסיף את הפרטים וללחוץ על אישור. וזהו, זוהי כל התורה.